אהלן שי, אהלן דניאל. ברוכים הבאים לביקורת הראשונה שלנו, ביקורת פסל, מלאה. קדימה, בואו נתחיל. טוב, היום יש לנו הפתעה, נכון? סוג של הפתעה? סוג של הפתעה. נחשו מי פה. נחשו מי פה, כן. רמז, גאווה ישראלית. טם טם. תודה. It's Wonder Woman, גל גדות. גל גדות. פרינס. כן, אני חושב שזה פסל מאוד מאוד מיוחד, ונדבר עליו היום. אם דיברנו באמת בפרק הראשון על חברות ועל פסלים, הוספנו שם איזה אנקדוטה על קסטומים. זה קסטום. נכון, זה קסטום, שגם אני חושב שהוא בא בגלל שהיה איזשהו חוסר בפסלים שדומים באמת לוונדר וומן בגרסת גל גדות. כן. באמת, אני חושב שלפני שזה יצא, לא ראיתי אף פסל שהפיסול פנים שם התקרב לגל גדות, לאיך שגל גדות נראית. נכון, נכון. אני חושב שזה כאילו הכיוון שממנו הוא הגיע בכלל, והצורך שהוא בא לספק, לענות עליו. כן, יש 50 יחידות מהפסל הזה, בסך הכל. כן, הוא מאוד מאוד מוגבל, רק 50 יחידות ממנו נוצרו. הוא מגיע עם תעודה של האומן, תעודה כאילו של האותנטיסי. איך קוראים לחברה? The Art Department. Art Department. שמאיפה? סטודיו מהפיליפינים. מהפיליפינים. אוקיי, אז כן. אז נתחיל בעצם לדבר מהבסיס ונעלה כלפי מעלה. כן, בואו נתחיל בזה שקודם כל לבסיס עצמו יש לייט-אפ אפקט שפה אנחנו לא משתמשים בו, הוא מגיע, הפסל מגיע עם AC קורד כזה שמחברים לחשמל, בעצם מה שזה מדליק זה מדליק את הלוגו וזה מדליק לנו גם כן את הידיים שלה, אפשר לראות את זה כאן מאחורה, זה בעצם הכפתור והמקום לשקע, ל-AC. אתה רוצה לדבר טיפה גם כן על החומרים אולי? כן, אם נתחיל מהבסיס, אז מבחינת חומרים, הבסיס הוא הרבה יותר כבד משאר הפסל, כי הוא עשוי כנראה מאיזשהו סוג של רזין, והפסל עצמו עשוי מפיברגלס? אני חושב שכן. בגלל זה הוא יותר, האמת שהסטודיו זה החומר שהוא מתמחה בו, בגלל שהם יוצרים רק פסלים מאוד גדולים, אני חושב שזה 1/2 רק, נכון? או לייף סייזים אפילו. אם הם עושים 1/2? כן. הם עושים 1/2 ולייף סייזים. כן, אז בגלל זה הם משתמשים באיזשהו חומר יותר קל, וזה גם חומר שהוא יותר מתאים לפסלים גדולים ופחות מתאים לפרטים. אני חושב שגם הדרך שבה הם מפסלים היא מאוד מאוד ידנית, וניתן לראות את המגע המאוד ידני שלהם בכל הפסל. נכון, בהרבה מאוד סטודיו, כמו שאמרת, כן. יש את העניין של איך בעצם בונים את הפסל למעשה. נכון, בעצם הפיסול בהרבה פעמים הוא במחשב, בתוכנות תלת מימד כמו ZBrush, ואחרי זה האב טיפוס מודפס במדפסת תלת מימד, ופה אני רואה שעבדו פשוט ידנית, כנראה הוא פוסל בחמר או באיזשהו חומר דומה אחר. כן, ובנו את המולדינג בעצם נכון, ככה. ואת התבנית בנו מאותו פסל. בגלל זה אפשר לראות שהפיסול הידני הזה, שהוא מאוד מאוד מתאים לגוף האדם, הוא פחות חד בכל מיני פרטים של הבסיס. כן, כמו למשל הלוגו. כן, הלוגו למשל, כן. כן. הלוגו הוא מעט גס לטעמי, אבל אני חושב זה נותן לזה אבל את הנופח הזה של פסל, של אומנות. נכון, זה נותן לזה הרגשה מאוד מאוד, כאילו מישהו, בן אדם עשה את זה. מיוזיאם-לייק. כן, מאוד ידני אפשר להגיד, פחות מתועש. כן, יש לזה את החן שלו. כן, בוא נדבר על הפסל עצמו, מבחינת הצביעה שלו והחומרים שלו. בוא נגיד, תראה, יש פה קודם כל את השילוב הזה של ה-leather strap הזה, שזה כבר, אתה יודע, שימוש בעוד חומר, שזה תמיד מעניין. נכון, שזה לא הכל מפוסל, אלא חלק זה בעצם יש את הרצועת אור הזאת, שזה בעצם החגורה שלה, כן, שהיא רצועת אור אמיתית, בניגוד לפה, שהרצועות אור הן חלק מהפסל, הן מפוסלות. נכון. אגב, חשוב להגיד, יש עוד סטודיו שעושה בסטים של גל גדות, שנקרא קווין סטודיו, נכון. ואצלהם השיער הוא שיער אמיתי.
נכון, גם קווין סטודיוס וגם אינפיניטי. אינפיניטי סטודיוס, גם כן, השיער הוא שיער אמיתי, ממש סוג של שזירה כזאת פנימה. נכון, אבל שם זה גודל אמיתי, זה לייף סייז. נכון, שם זה לייף סייז. נכון, זה הרבה יותר גדול. זה בס של חצי. יותר גדול, אבל זה כאילו, אתה אומר, זה כבר שילוב של, זה כבר, אני לא יודע אם זה פסל או ממש, אתה יודע, זה משהו מאוד מציאותי. יש לזה אלמנט קריפי טיפה, כשיש פתאום גל גדות שמסתכלת עליך כשאתה נכנס הביתה, אבל... כן, אבל אני חושב שגם כמה זה עלה הפסל הזה? $1,200. $1,200 כולל הכל? כולל הכל. אוקיי, אז שם המחירים זה אני חושב 3.5, לפני משלוח, לפני מיסים, זה $4,500 להביא אותו הביתה. אבל הם נחטפו. נכון, נכון, הם נחטפו. נחטפו כי, שוב, יש קהל לכל דבר. כן, הם גם מדהימים, הם נחטפו כי הם מדהימים. הם נחטפו כי הם מדהימים. ואני חושב שההיילייט של הפסל הזה זה הפנים, וזה הדמיון לגל גדות. כן, הדמיון פשוט מהבחינה הזאת, מצוין. כן. מדהים. באמת, מכל כיוון, לפעמים מצליחים לתפוס רק מפרופיל, או רק מהפרונט, באמת פה, כמעט מכל כיוון אני רואה את גל גדות, ואני חושב שזה, זה מה כאילו, זה החלק המדהים בפסל הזה. נכון, הצביעה שלו טובה, הצביעה שלו טובה מאוד, הצביעה של האור, הריסים, הם השתמשו פה במין סוג של שערות ניילון כאלה. הגלוס, שים לב לגלוס בשפתיים, הברק הזה, הברק בעיניים, יש פה את הקטע הזה. אני לא יודע על מה להגיד על הטכניקה של הצביעה, הם עשו איזה משהו, באמת, יש פה המון גוונים, כמו שבאור אמיתי הרבה פעמים יש. כן. אבל אולי בחלק מהמקומות כמו אגרוף, זה קצת מרגיש מוגזם ואולי אולי אפילו מלוכלך מרגיש, נותן קצת הרגשה מלוכלכת, אבל בפנים אין את זה, הפנים הרבה יותר נקיות. הרבה יותר חלקות, נכון. גם... בידיים נכון, אולי זה סוג של לכלוך באמת, כאילו סוג של, לא יודע. כן, כאילו בטל דמג' כזה, כאילו באמצע קרב, יכול להיות. ככה זה נראה. יכול להיות, אבל אז אם כן, אז הייתי מעדיף לראות ממש מריחות, אתה יודע, של בוץ או של פיח, משהו שהוא יותר, כי פה זה קצת לא ברור. נכון, אבל הם כן קלעו בגוון של האור. כן, זה נראה מאוד מאוד טבעי. אולי באמת אם זה היה גודל אמיתי, לייף סייז, אז זה היה יותר מתקבל. גם עצם העובדה שהם השתמשו בריסים אמיתיים, זה ממש ממש תורם. לפעמים זה נראה פשוט כמו כאלה חוטים שמודבקים, וכל אחד מהם הוא בכיוון אחר, וזה קצת זה, ופה זה באמת ממש טוב. הפסל שוקל 6 קילו, בוא נמדוד אותו. בוא נמדוד. מבחינת הגובה שלו זה 42 סנטימטר. ורוחב, בוא נראה. כן, אם אתה לוקח את כל הקו כתפיים, בוא נגיד. כן, רוחב 28. אני חושב שזה פחות או יותר כמו... אפילו יותר קטן מפסל 1.4 בממוצע. נכון. בדרך כלל, לפחות מבחינת גובה. נכון, אחד הבסטים היפים אבל. כן, אני מאוד אוהב אותו. גם אני, אחרת לא הייתי קונה אותו. נכון. שוב, לא יודע אם $1,200 זה מחיר שכאילו הייתי מוכן לשלם עליו, אבל שוב, זה הכל גם עניין של טעם. דברים שאני מוכן לשלם עליהם כסף, בן אדם אחר אולי לא יחשוב שזה ככה. זה תלוי בדמות, איך מתחברים לדמות. כן. ושוב, זה גם משהו מאוד מאוד מוגבל ומאוד מאוד נדיר. ככה שאם אני ארצה עכשיו להשיג כזה דבר, אני לא יודע איפה למצוא כזה, ולא יודע כמה בסוף אני אצטרך לשלם עליו. נכון. כי כמובן הוא כבר לא, הוא סולד אאוט מהמקור שלו. זהו, נראה לי שזה הכל. כן, אם נהניתם, תעשו לנו לייק לסרטון הזה, סאבסקרייב, תלחצו על הפעמון. ואם יש לכם הערות על דברים ששמעתם היום בביקורת, אם דברים שאתם רוצים שנתמקד בהם בביקורות הבאות, אז גם נשמח לשמוע בתגובות. יאללה ביי. ביי ביי.